נעבור ליוזמה שצוברת תאוצה ברשתות. בימים האחרונים עולות תמונות רבות של מיידי אבנים על ידי אנשי עוצמה יהודית, ואיתן הדרישה להביא אותם לדין. טל מאיר, את עם הפרטים. כן, אז כולנו יודעים שתופעת יידוי אבנים גוברת כלפי רכבים ישראלים. בתקופה האחרונה המחבלים פתחו בשיטה חדשה, הם לא חוששים לעשות את זה בלילה, בחושך, הם פשוט עומדים לצידי הכביש, באור יום, גלויי פנים ומיידים אבנים על אותם רכבים, וכולנו יודעים כבר שאבנים יכולות להרוג, הם זורקים אותם לעבר רכבים עם נשים, ילדים, אנשים מבוגרים, לא כל חשש, ואת באמת יכולה לראות באותם סרטונים שמופצים ברשתות החברתיות, את אותם מחבלים פשוט מחזיקים את הרוג גטקה עם האבן, מכוונים אותה, מכוונים אותם גם לעבר חיילים. החיילים לא עושים כלום, לא כי הם אדישים, אלא מכיוון שידיהם כבולות, וכאן נכנסים אותם פעילי ימין, עוצמה יהודית, שהחליטו להשתמש באותה שיטה של ארגוני השמאל, שיטת התיעוד, המצלמות, רק שהם עושים את זה להפך, לכיוון המחבלים. מה שנקרא שיימינג. בדיוק, הם עשו קמפיין גיוס המונים, לאסוף כסף כדי לרשת את כל אותם כבישים אדומים לדבריהם במצלמות אבטחה. הם הולכים לרכוש רחפנים כדי לתעד את כל אותם התפרעויות של הפלסטינים, על מנת להעביר את התמונות לגורמי הביטחון כדי שיעצרו אותם בהמשך ויעמידו אותם לדין. משיחות שביררנו עם גורמי ביטחון, הם דווקא, בשיחות סגורות כמובן, הם דווקא די מרוצים מהיוזמה, ידיהם, כמו שאמרנו, די כבולות בנושא הזה, ומבחינתם זה מוריד מהעומס ומהלחץ שלהם בגזרה המתוחה הזאת. בכל מקרה, כשהמטרה היא באמת להחזיר את השגרה הבטוחה לכל אותם מאות אלפי נהגים בכבישי יהודה ושומרון. כן, שפטה, זה מדהים לראות שבעצם כוחות הביטחון צריכים את העזרה של אותם פעילים כדי להגיע למיידי האבנים. ראשית, אובייקטיבית, הם לא צריכים את העזרה. כל הדברים הללו יכולים לעשות כוחות הביטחון בעצמם. הם לא רוצים לעשות את זה. הם לא רוצים לחסל את התופעה הזאת. להפך, הם רואים בתופעה הזאת שחרור כיתור. כלומר, לאפשר קצת לזרוק אבנים על רכבים, וזה כאילו נותן צינור של מחאה. למרות שזה פיגוע לכל דבר? סליחה? למרות שזה פיגוע לכל דבר שיכול להרוג? אבל עובדה שאיש אפילו לא דיבר על איזשהו ניסיון או רצון להפסיק את התופעה הזאת אצל כוחות החוסר ביטחון, דמכונים כוחות הביטחון, עד אשר העניין הוצף על ידי אבוי לנו שהגענו למצב שאנשים פרטיים צריכים לגייס תרומות מהציבור כדי לנסות להכריח את הצבא לעשות כן. משהו במקום שהוא לא עושה שום דבר. כן, אוי הרז... לנו ואבוי לנו שהגענו למצב מחפיר כזה. ארז, אתה מסכים איתו? אני מסכים בהחלט. יש בעיה עם הוראות פתיחה באש. אני ראיתי את הרכב של תמר נזרי ממפונות המונה אחרי שרגמו אותה באבנים. ומה זה רגמו אותה? עשרות צעירים התקרבו לכביש, מרחק מטר מהכביש, ופשוט יידו על הרכב סלעים. הרכב היה טוטלוס. טוטלוס מאבנים, זה לא אבנים, זה סלעים. סלעים בתוך הרכב, עם ארבעה ילדים קטנים בתוך הרכב, חזרו מהים בדיוק. בנס, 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 לא היה שם, לא היה שם רצח. וזה קורה כל הזמן, זה סלעים, ומתקרבים לרכבים, זה לא כמו פעם. זה מצולם הכל. פעם היו זורקים את זה מרחוק, והכל מגיעים אל הכביש, מהכביש מטווחים את המכוניות, עשרות אנשים, זה ניסיונות רצח יום אחרי יום. צריך לשנות את הוראות הפתיחה באש, החיילים מסכנים, צריכים עורך דין עם כל כדור שהם יורים. לשנות את הוראות, וזה הכל. בהחלט, פשוט מציאות חיים בלתי נסבלת. טל מאיר, תודה רבה לך.